Welcome to the big show. Eat cut, go, all the way! It is showtime, baby! Here we go! Slam, jam, slam, bam! It's awesome! הגמר הטורניר יוצא תמיד היום הראשון שאפשר לשחק אחרי 9 באב. השנה, היום הראשון, י' באב, יוצא ב-15 לאוגוסט. כנראה שמישהו כיוון את זה מלמעלה. Y'all ready for this? I like to move it, move it. I like to move it, move it. I like to move it, move it. נצר חזני זה כבוד, אין כמו נצר. זה היה החיים שלנו בכל הקיץ. נראה לי זה חיינו מהכדורסל. כי נצר חזני זה לא סתם מושב בגוש, זה נצר חזני לפני הכל. טורניר נצר זה משהו שכאילו מילדות אני זוכרת. כאילו, מאז שנולדתי אני זוכרת את זה. מבצלאל, של שנייד הגדול, כאילו מחיון של יוני ושל אמרם. בחופש, כולם ידעו, בחופש הגדול, בנצר מדברים רק על הכדורסל, רק על הטורניר. זה היה, רק התעניינו בזה. אתה יודע, גם בים, כי יש לך ים. בחוף אחי. הנה לגוש הזה, איפה סרטן? הנה, רגע. שאלה. נכון? זה מה שדיברו בקיץ, ים וכדורסל. בקיץ האחרון זה היה סיפור אחר לגמרי, בוא נגיד ככה. שנה שעברה זה היה טורניר מגעיל. סליחה על הביטוי. הרבה פחות כדורסל בראש, בוא נגיד ככה. זה